בייבי דיפס, איזשהו תרגיל מעבר שלוקח אותנו בעצם מרמה של שכיבות צמיחה עד למקבילים הראשונים שלנו. הוא גם התרגיל הכי קל מכל התרגילים מקבילים, כי הוא מלמד אותנו את התנועה ואנחנו יכולים לשלוט ברמת קושי. למי שאין פרלטים אפשר כמובן לעשות את זה על שני כיסאות. אני רוצה לרדת עם הישבן עד לרצפה ולעלות. לרדת עד לרצפה ולעלות. אם היה לי קשה נקרב את הרגליים אליי, ואז יש לי יותר משקל על הרגליים. אם היה לי קל אני אשלח את הרגליים רחוק, ואני ארד עם הישבן ואני אעלה. שימו לב שזה לא כמו ג'קסונים שבהם הישבן הוא מקדימה, רוצה שהישבן יהיה בקו של הידיים או אפילו טיפה מאחוריו, כי זה יותר מדמה את התנועה של המקבילים. אם אנחנו עושים את זה על כיסאות, יכול להיות שלא נרד עד לרצפה כי הכיסאות הם גבוהים יותר, כן חשוב לשמור את הישבן מאחורה, לרדת עמוק ולדחוף חזרה. אתם שולטים ברמת קושי, אז תדאגו שיהיה לכם מספיק נוח מבחינת המרחק של הרגליים, שתצליחו לבצע את כל החזרות שכתובות לכם בתוכנית.